ואנשי סומקה גם ידעו לעשות בשטחי החקלאות מאגרים ענקיים למים. זה פשוט רחוק נמצא, אבל זה סיפור בפני עצמו, המאגרים שהם בנו בשטחי החקלאות. היום לא מספיק לדבר על החקלאות כמעט. מצד שני, יש פה מתקני מלאכה כמו זה שאנחנו יושבים בו. זה אחד מהגדולים בהם, אנחנו יושבים בו, פה. אבל תסתכלו על המפה, זה מתקן, זה מתקן, זה מתקן, מתקן, מתקן. בתי מלאכה, סליחה, בתי מלאכה, בתי מלאכה, בתי מלאכה, בתי מלאכה. נמצאו פה בסומקה, נחפרו 13 בתי מלאכה. נחפרו. בתוך השטח הקטן הזה יש 6 או 7 או 8. אבל יש בסך הכל פה, כנראה שיש עוד שלא חפרו אותם, כי הכל מכוסה. אם אתם זוכרים, בצומת הראשונה אני עצרתי אתכם בכוונה. אמרתי, פה אנחנו פונים לדרק, שימו לב לעמוד מחורץ ששוכב בצד. אני מקווה ששמתם לב לעמוד הזה, כי תסתכלו, עכשיו אנחנו נעזוב את מפת סומקה ונסתכל על בית המלאכה שאנחנו יושבים בו. תקפל את המלאכה. זאת השאלה. זאת השאלה. אני מבקש לכם את הזוזו שנייה אחת. אם תסתכלו טוב, אנחנו נמצאים במין משטח. יש פה אבן מחורצת אחת שבועה. ואני מבקש תקומו רגע שאנשים יראו, שיאמינו לי, שבר של אבן זה, של אבן מחורצת. פה החבר'ה האלה יושבים על אבן, עמוד מחורץ, בדיוק אותו עמוד שראינו שם למעלה, הנה הגבעה עם הצומת, בדיוק השביל הלבן, שם ראינו אבן אחת כזאת שוכבת. בחיר בברג ראינו 4 כאלה למי ששם לב, בבית כנסת ראינו 5, עוד אחת פה, עוד אחת פה בבור. אתם שמים לב? עוד אחת כמה, במול, במתקן. במתקן, יש פה 13. מה שרציתי, בדיוק אתה מבין את מה שרציתי להגיד, שבכל מתקן יש לפחות 2 או 3 אבנים כאלה. זאת אומרת, האבנים האלה הם חלק ממתקן מלאכה שאנחנו עוד לא יודעים מהו. הם לא אבנים של הבית כנסת, זה ברור. לא הביאו אותם שם בשביל לקשט את הבית כנסת. פשוט היו זמינים להם עמודים, ניקח אותה מבית המלאכה, כנראה בית המלאכה כבר לא עבד באותה תקופה. שימוש משני, שמו אותם בתור עמודים. אז כל הפרשנויות, שזה בשביל קישוט, להכניס פה אבנים, אבנים טובות וזכוכיות וסוכריות, כמו שאמרנו. היום זה נראה קשקוש, אולי אז זה נראה אמת, אבל הגיע הזמן להפסיק להשתמש. ויקיפדיה, ויקיפדיה היום משתמשת בחומר שדיברו עליו לפני הזה, לפני החפירות. אז זה ברור שזה לא זה. זאת אומרת, העמודים הם לא של בית הכנסת, העמודים נלקחו ממתקנים, ומתקנים לא חסר פה. אמרתי, יש פה, רק פה באזור הזה נחפרו 13. עכשיו, בסך הכל נמצאו עמודים כאלה בכל אזור הכרמל. אבל בכמות כמו בסומקה אין בשום מקום, תמיד זה בא 2-3 עמודים, עמוד אחד נודד, אף פעם לא בכמות אדירה כזאת של 30. איפה נמצאו? כמעט בכל החורבות בכרמל אתה יכול למצוא עמודים. מחוץ לכרמל יש איזה מקום אחד או שניים שמצאו עמודים בגליל. אני ראיתי בזמנו עמוד כזה בחורבת קוריקור. מישהו יודע איפה זה קוריקור? חוץ מרובן, מישהו יודע איפה חורבת קוריקור? כן, קוריקור, על יד מודיעין. רציתי להגיד חוץ ממך גם כן. חורבת קוריקור זה איפה שהיישוב גבעת אהוד, שהיום נקרא כפר אורנים. אז הייתה שם חורבת קוריקור, ושם בתוך איזה קיר אבן, יש שם גם מערכות מסתור. בתוך קיר אבן היה איזה עמוד הרבה יותר קטן מזה, אבל עמוד מחורץ. לא יודע איך הגיע לשם ולמה. קיצור, העמודים האלה שימשו בבתי מלאכה. מה, איך, מי? יש על זה דיבורים בלי סוף, אבל אין לזה פתרון עדיין. בגלל זה אמרתי ננסה לפתור, כי אולי מישהו פה יצוץ לו איזה רעיון, ובדרך כלל שחושבים מחוץ לקופסה, או שחושבים מישהו חיצוני בא ומסתכל על בעיה שכל המומחים מנסים לפתור, לפעמים הם בחוץ, הוא מסתכל ורואה את הפתרון. אז יש לך איזה השערה טובה פה עכשיו לומר?
לא, ממש לא. אז אני יכול לנסות להסביר, בבקשה, לא, אני לא יודע אם זה יהיה הפתרון, אבל אני יכול לנסות להסביר למה בוויקיפדיה חשבו שזה עניין דקורטיבי. לא, אני אגיד לך למה, אתם לקחו את זה מצבי אילן. אבל צבי אילן הרי גם היה צריך איזשהו בסיס. כן. אני אומר לך, אצלי בבית, בחלונות, כמעט בכל החלונות, שמנו בשני הצדדים מין גלילים כאלה, שפה בארץ קוראים לזה שיש, אנחנו יודעים, זה אבן חברון, זה אבן גיר קצת יותר סולידית, ועיגלו את זה. עכשיו הם חתכו והכניסו אבן אחרת בצבע אחר, okay. ממש ברוחב הזה, okay. וממש גם בעומק הזה. לקישוט. עכשיו, יש לי את זה בכל הבית. עכשיו, אבל זה לא פותר לי את בעיית ההצלחה. לא פותר בגלל המיקום התעשייתי, שהוא לא בדיוק זקוק לעניין דקורטיבי. אבל אני יכול להבין מאיפה... לא, בסדר, זה הייתה השערה, מה כן, הייתה נכונה לזמנה, לפני החקירות. בעבודות הללו יש עניין מאוד מאוד של שמרנות. וכל חוצבי האבן למיניהם הם לא חדשנים בעניין, הם עובדים לפי אלמנטים שעוברים במסורת. ואני נכנסתי לתוך איזשהו מעבד אבן וראיתי את זה. אוקיי, זה... שאל, למה זה לא יכול להיות? זה מעניין, אבל אתה יודע שאני לא מתקרב ל... אני לא מתקרב בגלל המיקום הבעייתי... לא מיקום, זאת אומרת, זה שימש לו מלאכה מכל שני. אני יכול להביא את זה. מלאכה זה היה... יכול להיות, יכול להיות, אבל כן. רגע, בסדר, הנה. אורלי הציע שזה יהיה אחיזה בשביל לגלגל את האבן. אני אגיד לך מה אני חושב. כן. שהכניסו בתוך החלקים האבן צור, אבן קטן. כמו מין מקטשה. אז בוא אני כבר אגיד לך משהו שכנראה תבין שזה לא הולך, למרות שזה רעיון טוב. הרצפות פה הם טיח, הם טיח, טיח קשה אמנם שיכולים לקטוש עליו, אבל אני חושב שאם היית שם כאלה כמו מורג עם אבן צור, אני חושב שהוא היה קוטש קודם כל את הרצפה. אם זה היה רצפת אבן אולי, אבל זה טיח. בדיוק, לסבב את זה צריך פה, זה שימש כנראה באמת כמו מערוך כזה, כמו מערוך, לקטוש משהו, כי תסתכלו, כי יש פה משטח כמו, דומה לגת בעצם, משטח כלשהו, משטח הדריכה נגיד, שכנראה רסקו משהו, ויש פה גם בריכות איגום שתיים, אם לא שמתם לב, אבל מאחריי יש פה שני בריכות, שתי בריכות, אם היה פה, אם הפיקו איזה נוזל הוא זרם פה לבריכות האלה, שאלה היא מה הפיקו פה, איזה נזל, היו פה הצעות. עכשיו, בואו אני אגיד לכם מה הצעה הראשונה. חמצנים התרסקו. לא אמרתי, למה גרעינים? אולי זה תעלים? אולי זה תעלים? אולי למצוא שמנים יותרים? אני לא יודע, אני באמת לא יודע. אבל אני אגיד לכם מה, לחורבה אנחנו קוראים חירבת סומקה. סומק, מה זה הסומק? הסומק זה אורג הבורסקאים. בואו נמשיך, בורסקאים, אולי עסקו פה בבורסקאות, אולי אלה מפעלים שקשורים לבורסקאות, ובאמת יש אנשים שככה מסברים, הם פה בתם לכם לבורסקאות. איגוד אורות, יד אורות. אז א', זה דבר מאוד מסריח, שזה נמצא מסביב כל העיר, אני חושב שפה יהיה קשה מאוד לחיות אם פה היו מתעסקים בבורסקאות, אבל אולי, אבל זה לא. ואם זה אין בורסקאות, זה גם עם הערב, זה העניין. יש גם בצד ההוא. אם זה היה רק במזרח. לא מעטים, יש גם שם. אבל עזבו את הריח, עזבו את הריח. מי שעובד בזה לא יאמר את הריח. מה לזאת בלעבוד אורות? בשום מקום בעולם, איפה שמעבדים אורות, לא? מישהו אמר, אולי לשים פה חתיכות עץ ולמתוח על זה את האורות. אז בשום מה את האבן? תעשו מסגרת מעץ ותמתחו את האורות. למה אתה צריך את הדבר הזה? מישהו אמר, זה למצות את הצבע מהאורג הבורסקאים. ואורג הבורסקאים, יש גרגרים כאלה קטנים. אני חושב שזה... מי שפתל מה ונפשו מה?
אל תלחץ, אנחנו נגיע. זה כתבת את האימייל, אני חשבת את הצעה. בסדר. זה נקרא nice try. כן. בקיצור, חשבו בהתחלה שזה בתי בד, כי בצפון סוריה יש בתי בד ששם זה זיתים, עם גלילי אבן, ומרסקים את הזיתים. אז הם גלילים יותר קטנים ואין להם חריצים. גם פה בארץ יש איזה מפעלים כאלה בגליל, ראינו איזה כמה כאלה שאני לא יודע, משהו מאחור עם גלילים. אז זה גלילים קטנים, זה צריכים חמישה אנשים לגלגל את הדבר הזה. יש מבנים שמשקלם מתקרב לטונה, תבינו. מה יישאר מתחת? בקיצור, הוא לוחץ עליי שנזוז, אולי היינו פותרים את האחידה, אבל בגלל עמית, תזכרו, בגלל עמית לא הצלחנו היום לפתור את זה. אבל חובר למחשבה. מה? לא, אין לי הרבה, אני רוצה שאתה תדבר. אבישי, יש כאן הצעה. אתה יודע משהו? כן. יכול להיות שכמו שעכשיו אנשים יסחו פה, יכול להיות שבתקופה יותר מאוחרת יסבו את זה לאיזשהו תיאטרון כזה. 13 תיאטרונים ועשו מכה עם ה... כמו שאנחנו יושבים עכשיו מסביב. אבל יש... ושם היו כיסאות. אבל 13 יש פה. אולי הם היו... בברג, בחיר בברג. שיש שם בית חווה אחד, ראינו ארבעה עמודים כאלה, שזה מעיד לפחות על דבר אחד כזה, בית מלאכה אחד כזה, אולי אפילו שניים, ארבעה עמודים זה לפני שני בתי מלאכה.